עם בר שמחון, יוסי מדר וחזי שירזי משחקים מקדימה, עצב מיהודה. טוב, קיבלנו את ה... גם בשוקי נגר לידו וגם בווסילי איבנוב. בחוד פותחים רפי כהן וסרגי גלטן. ברורים, רפי כהן חוזר להרכב ובצדק, שחקן נורא את השחקנים לקר הדשא. דני ענבר, אנחנו יודעים שקובי רפואה לא לבוש בבתי המשחק, האם זה בגלל צהובים או בגלל סיבה אחרת? שעצר התקפה מתפרצת. כן. כאן עבירה ברורה של צהוב, ובני יהודה נשארת בעשרה שחקנים. זו הייתה עבירה חסרת מחשבה, מכיוון שזה היה רחוק כל כך אז כאן. אבל אין לו על מי לכעוס, אלא על ששון עצמו. אבל אני אתן לך רגע לשדר את ההתקפה הזאת. את לא צריכה לדאוג. בני יהודה תישאר עכשיו בתשעה שחקנים. כשווגר הולך לחדר ההלבשה עם צהוב שני. תשעה שחקנים בני יהודה, זה אומר שמשחק גמור. שום דבר לא גמור, בני יהודה עדיין לא הפסידה. מה אתה אומר, גיא לוי? שווה צהוב הגלישה הזו? נראה לי כמו משחק עם שתי רגליים, פאול בטוח. בתוך חמש דקות. בנאדו, נגר. נעשה ביתר, נגר, איזה שער מדהים! שוקי נגר! זה כבר היה יותר מדי בשביל בני יהודה, זה היה יותר מדי קשה בשביל שי הס. נגר זיהה את ההזדמנות, ואיזה כדור אדיר הוא יורה לפינה כדי לכבוד לפינה הרחוקה. פשוט שער גדול של המגן השמאלי, שוקי נגר. מקבל כדור, הוא חופשי כאן, 20 מטר. ושי הס חסר אונים. תשמע, ליבי ליבי בני יהודה, הם באמת עשו את המקסימום, אבל לא רק יש כאן יתרון איכותי למכבי חיפה שיש לה כלים יותר טובים באופן טבעי, יש כאן... אגב, מכניס את כל מה שיש לו, הוא פעל הכדור כל כך נכון. כדור גם עושה סיבוב ימינה, כמו שצריך, ונכנס. ככה בועטים ברגל שמאל, מצד שמאל. כן, אם אתה בועט... מגיע קלשנקו בכל זאת, בכדור של פז'צ'ק, וזה יהיה שער של בן איון. ו-2-0. ללא תנאי, כי פשוט חסרים לשחקנים. עכשיו זה נגמר, ז'צ'ק אחרי החטיפה של קלשנקו מסדר את זה לבן איון. שער קל, והיתרון הוא 2-0, וזה גמור. טוב, יש פה יתרון מספרי איתי מקבל על הדעת בתוך תיבת ה-16. באמת שאי אפשר לנתח את זה במושגים של כדורגל ממש, כי בני יהודה משחקת עם פחות שני שחקנים. כן, זו רק שאלה של זמן, שאלה של כמות השערים. כן, אולי נראה את זה קודם. נראה את ג'צ'ק מכין את הכדור הזה. ובעיטה גדולה של בנאדו.